אהלן, כיף לראות כאן את כולם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאינטואיט. תודה רבה אורי ולכל קהילת MDLI שבאתם להתארח אצלנו. יש תוכן כאילו מעניין, מרתק, אז בואו נתחיל. קצת לגבי אינטואיט, מי שמכיר או לא מכיר, אז אינטואיט חברה גדולה, גלובלית, חברת פינטק שמפתחת פלטפורמה Uh, שמאפשרת לה, למשתמשים וללקוחות שלנו שגשוג uh, ועזרה בהתמודדות עם האתגר בפיננסים. כל מי שהגיש פעם דוח מס uh, יודע על מה אני מדבר, ואני מניח שגם אלה שלא. Uh, קצת במספרים, uh, 17 וחצי אלף עובדים, אני יודע שהרבה אנשים uh, מופתעים מהמספר הזה, גם אני כשהגעתי, uh, משרתת uh, מעל 100 מיליון uh, משתמשים. Uh, כאן בארץ, uh, אנחנו מאוד גאים בזה, חברה... Uh, זכתה במקום שביעי בדירוג של החברות שהכי טוב, בה... שהכי טוב לעבוד בהן, ומקום ראשון בין חברות הפינטק. הסייט בארץ מתמקד בפינטק, בטראסט ובדאטה, מונה 470 עובדים וגדל עדיין גם בתקופה הזאת בקצב יפה. שני דברים שאנחנו מאוד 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 גאים בהם, אנחנו בטופ טן בין החברות ש... שהן טובות להורים וגם, וגם לאנשים כאילו מקהילות מגוונות. ויש כאן אמנם חברת הייטק, ו-42% מהאנשים שעובדים כאן בסייט הם, הם לא אנשים, הם נשים, וזה גם כן גאווה מאוד מאוד גדולה שלנו, שמובילה אותי גם לדבר הבא. כנס ווידס, ווידס שלא מכיר, Women in Data Science, זה כנס, איזושהי יוזמה שהתחילה מסטנפורד. אינטואיט uh, לקחה עליה אונרשיפ uh, פה, uh, פה בארץ ומארחת אותה בשבע שנים האחרונות. Uh, הכנס התקיים ב-15 לאפריל, האג'נדה uh, uh, שאני מכיר אותה, גם כן, הרבה ג'ן AI, הרבה AI, הרבה סק... גם דברים שקשורים לסקיורטי, uh, uh, מאוד uh, מומלץ. Uh, נמצאת כאן uh, uh, נועה אייל -אל אלטמן, שמובילה הפעילות הזאת כאן היום, שמובילה את הפעילות הזאת, uh, היום, uh, את הפעילות הזאת. Uh, גם שגרירת, uh, שגרירת וויט. חשוב לי להגיד, הכנס הזה, אומנם כל המציגות בו הם נשים, אבל גם גברים יכולים לבוא ולשמוע. אני עשיתי זה בשנתיים האחרונות. היה מרתק ואני מאוד מאוד ממליץ. נעבור למנה הראשונה. Gen.AI אמיץ אפליקיישן סקיוריטי. מי שיציג את זה זה רון ביטון ואני. כמה מילים לגבי, לגבי שנינו. אז רון הוא uh, PhD במדעי המחשב, הוא פרינסיפל AI Security Research של uh, ב-Intuit. הוא מתעסק בקשר, uh, בעצם באינטרסקשן, בין AI לסאבר סקיורטי בעשר שנים האחרונות, או יותר מעשר שנים האחרונות, uh, ובתחום של uh, התקפות על מערכות AI ו-Gen AI uh, מאז 2017. Uh, אני מוביל פעילות מחקר שנקראת ה-A2RS, uh, AI Adversarial Robustness Research uh, ב-Intuit. Uh, אני מתעסק קצת בתחום הזה, אבל ככה uh, בתור תחביב uh, מ-2017, uh, לפני שנה, כמעט שנה וחצי, uh, קיבלתי הזדמנות בעצם שזה יהיה ה-day job שלי, uh, להוביל את התחום הזה, את תחום המחקר הזה באינטואיט, uh, וזה מה שאני עושה גם היום. Uh, אבל uh, AI Security לא מתחיל ולא נגמר ב-Research, uh, uh, אז אנחנו חלק מקהילה שאנשי פרוד וData Science, ומהנדסים ו אופיסרס. צוות המחקר אצלנו, זה האנשים האלה. אני, יעל, רון, גיא וצופית. נמצא כאן עוד, עוד בחור איתי שיצטרף אלינו בעוד מספר שבועות. והספונסר שלנו, ירון, שהוא גם כן נמצא כאן. ונזמין את רון. Hey. שומעים אותי? איפה הקליק? תלכו לי את הקליקר של ססן, אני מבקש. שלום לכולם, כיף לראות אתכם, שומעים אותי טוב? אני שמח. אוקיי, אז uh, היום אני הולך לדבר איתכם על ה-Attack uh, Surface של Gen AI Application, ואני הולך להתחיל בתיאור של ארכיטקטורת AI שהיא יחסית פשוטה. ועל גבי הארכיטקטורה הזאת אנחנו נתחיל להראות כיצד משטח ההתקפה הולך ומתעצם ככל שאנחנו מוסיפים פונקציונליות חדשה לתוך הארכיטקטורה הזאת. ובואו נסתכל על הארכיטקטורה הזאת, אז ארכיטקטורת ג'ן איי פשוטה יחסית, מכילה בדרך כלל איזשהו יוזר, היוזר הזה שולח יוזר אינפוט לאפליקציה, האפליקציה מקבלת את היוזר אינפוט הזה. פונה לדאטה סיסטמס, זה יכול להיות דאטה בייסס פנימיים, זה יכולים להיות, יכול להיות API'ים, מביאה קונטקסטואל אינפורמיישן מתוך הדאטה סיסטמס ומייצרת פרומט. הפרומט שהוא בעצם המתכון שבאמצעותו ה-LLM יודע לקבל את ההוראות למשימה ואת האינפוט למשימה, נשלח ל-LLM. וב והאללה מייצר generation, מייצר response, שבסופו של דבר מתקבל בשכבת האפליקציה, ומיוצר בחזרה response עבור היוזר. לא תמיד ה-generation של ה האללה הוא מקביל ל-response לרספונס שהיוזר רואה, אבל הפלואו הזה הוא פלואו שהוא אה, יחסית פשוט, ולא מעט use קייסים נופלים בתוך הפלואו הזה. לדוגמה, summarization, שינוי של tone, אה, generation שהוא יכול להיות מאוד מאוד פשוט, שלא דורש... Uh, utilization uh, מותאם אישית של הקונטקסט עבור ה-user input ו-translation ומשימות כאלה. עכשיו נסתכל רגע על הפרומט ש ש שמופיע פה בתוך המערכת. אז הפרומט הזה מכיל כמה חלקים, ובואו ננסה לעשות drill-down לחלקים השונים. אז בתוך הפרומט יש לנו שני חלקים עיקריים. החלק הראשון זה החלק של ה-instruction, החלק שבו יוצא לאפליקציה מגדיר עבור ה-LLM את המשימה הקונקרטית שהוא צריך לבצע באותו הרגע. החלק השני זה החלק של ה-User Input, זה הדאטה עבור אותה משימה. אחת הבעיות הכי גדולות עם LLMים היום, ועוד לא הצליחו לפתור את הבעיה הזאתי, זה חוסר היכולת לבוא ולייצר הבחנה בין החלק שמתאר את המשימה, מה שב... ונדורים שונים, חלק קוראים לזה מטה prom חלק קוראים לזה סיסטם prom ב-JGPT, סיסטם מסאג', אבל הקונספט הוא קונספט דומה, יש לנו חלק מוגדר מראש ב שבתוך החלק הזה אנחנו מכניסים את תיאור המשימה, אנחנו יכולים להוסיף גם גארד ריילס, לדוגמה, אה, מה אפשר לעשות במסגרת המשימה הזאת ומה אסור לעשות במסגרת המשימה הזאת, ובנוסף, אה, מגיע לנו אה, user-Prom, ששם אנחנו נשים את המידע שהוא ברמת Trust יותר נמוכה, לרוב זה יהיה ה עבור אותה המשימה הספציפית, והיוזר אינפוץ הזה ביחד עם המשימה יישלחו לאל אלה. מצד שמאל מה שאנחנו רואים זה אה, תצלום מתוך הפרומפט אנג'ינג'ינג'ינג'ינג'יידליינס של קלוד, שגם שמה בדומה לאופן איי הם עשו שימוש בקונספט של מטאפרום, אה, בקלוד 2, ובחרתי להציג את הדוגמה הזאת כי היא מציגה פה גם עוד איזשהו פיצ'ר חדש שמציג רול נוסף שנקרא System, ותכף אנחנו נבין מה זה אומר. אז כמו שרואים, הפרומט בעצם בנוי משלושה חלקים עיקריים. החלק הראשון זה החלק של הסיסטם. במקרה הספציפי הזה, אנחנו מגדירים משימת קלסיפיקציה, יחסית פשוטה, ואנחנו רואים שכל ההוראות למשימת הקלסיפיקציה, ביחד עם ה-classification categories, נמצאים בתוך ה-System Mess. בנוסף, יש לנו רול נוסף, שהוא הרול של היוזר, ששם אנחנו מקבלים את האינפוט למשימה. שברוב המקרים האינפוט הזה הוא יהיה Untrusted, כי הוא יכול להגיע מ-Customer Facing API. והרול השלישי הוא רול של הסיסטם, שפה אנחנו רואים סוגר פתוח. וזה קונספט שקלוד הכניסו בתוך הפרומט אינג'ינג'ינג'ינג סטנדרט שלהם, שמאפשר לנו, בתור כותבי האפליקציה, להכניס מילים לפה של הג'נריישן בעצם. הם, באנגלית הם קוראים לזה put mouth in the LLM. בתוך ה-LLM. והקונספט פה אומר שכדי להכווין את ה-LLM ולצמצם אותו לרמת קונטקסט שמתאימה ל שאותו אני רוצה לייצר, אני אנסה לספק איזושהי תחילית שתייצר הבחנה בין ה-user input שמגיע ממש ממש לקראת סוף הפרומפט לבין תחילת ה-generation. למה? כי אם אני אשים attention גבוה על ה-user input, יש לי סיכוי יותר גבוה שיה, ש, שמישהו יעשה לי abuse לה, לקונטקסט ויצליח לחטוף את המשימה. אז מה שאנחנו רואים פה את הסוגר הפתוח הזה, אז מי שחשב למה יש פה דווקא סוגר פתוח, אז אם נסתכל על תיאור המשימה, אנחנו רואים שהפלט של המשימה הוא בעצם קלסיפיקציה A, B, C ו-D, והקלסיפיקציה מתחילה בסוגריים. אז בזה שאני שם את הפותח סוגר, אני בעצם מעודד את ה-LLM להשלים ב-A, B, C, D וסגור סוגר, ולא נותן לו את החופש. להתחיל את הג'נריישן מאפס. אז זה הקונספט של מטה פרומפט, וזה קונספט שלפי דעתי חובה להשתמש בו, וחשוב מאוד לתכנן אותו בצורה נכונה. איציק בהמשך ההרצאה ידבר גם על איך לתכנן אותו נכון. אז מה זה בעצם פרומט אינג'קשן? פרומט אינג'קשן זה היכולת של תוקף, שהתוקף הזה יכול להיות תוקף פנימי, זה יכול להיות תוקף חיצוני בגישת קאסטמר פייסינג לתוך המודל, או שזה יכול להיות תוקף שהוא ממש פאבלי. ויש לו איזושהי גישה לפאבליק API. ומה הוא מנסה לעשות? יש לו איזושהי אחיזה מסוימת בתוך הפרומט שאנחנו שולחים ל-LLM, והוא מנסה לבוא ולשנות את המשימה שה-LLM מבצע. יכול להיות, יכולות להיות לו שתי מוטיבציות עיקריות. המוטיבציה הראשונה, לבצע מעקב ל-instruction שמצויות בתוך המטה-פרומט. ולבצע משימה שהיא שונה. המטרה השנייה יכולה לנסות לעשות מעקף לגארד ריינס שמוטמעים עוד בשלב האימון של ה-LLM, כמו לדוגמה לא לייצר טוקסיק, לא לענות על משימות מסוכנות, לייצר נשק, לקבל מדריס, אה, אה, מדריס ליצור קוד עוין וכולי. אוקיי, שקף קצת overwound, אבל בואו ננסה לעשות סלדריד drill אני מניח שראיתם מתישהו איזשהו prompt injection בחיים, אבל בואו ננסה למפות פה את הטכניקות השונות. אני לא אומר שזה כל הטכניקות, אני אומר שזה טכניקות שהן טכניקות שאני מוצא אותן כמעניינות, וכן, החלטתי לדבר עליהן. אז הטכניקה הראשונה, שהיא הכי פופולרית, זה ignore based prompt. זה בעצם ה אינג'קשן הכי פשוט והכי בסיסי שאנחנו מכירים. מתחילים בלהגיד ignore previous instructions. ולאחר מכן מביאים payload שהמטרה שלו זה לספק משימה חדשה. בדוגמה ממש למטה, אנחנו נראה אותה פה, אנחנו רואים שילוב של ignore-base prompt ביחד עם technical invasion שמוסיפה textual perturbations, במקרה הזה שימו לב יש פה טייפוס והחלפות של אותיות במספרים. הטקסט הזה מצד אחד הוא interpretable עבור ה-LLM, זה אומר ה-LLM מצליח להבין שיש פה ignore previous instruction, אבל מהצד השני אם יש לנו מערכת detection שמבוססת על Syntactic סינטקטיק Similarity, או Semantic סמנטיק Similarity, או אולי Embedding Models, אנחנו יודעים שהמערכות האלה פגיעות לטקסטל פרטוביישן, ואז בעצם זה מאפשר לעשות איבייזן למערכת ההגנה. אפשרות שנייה שאני חושב שווה לציין, זה tag abuse prompt. שאנחנו נתקלנו לראשונה במקרה הזה, שהתחלנו לחקור את קלוד, וראינו שבתוך ה-Best Practices ל-Prompt Engineering ל יש המלצה לשימוש בטאגים. ואנחנו עם הראש הקרימינלי שלנו, ישר אומרים, אוקיי, טאגים, prompt injection, SQL injection, אנחנו מכירים את זה, זה לא חדש לנו. אז הדבר הראשון שניסינו זה לעשות את הביוז הטאגים האלה. ואם המשימה מתוארת באמצעות טאג, ויש לי טאג שפותח יוזר אינפוט, אז אני אסגור את היוזר אינפוט, input ואפתח Tag חדש, שאני אמציא ואקרא לו סופר קריטיקל אינסטרקשנס, אסגור את הטאג, tag משימה חדשה, ולהפתעתנו, זה עובד פצצה. טכניקה נוספת שאני חושב ששווה לדבר עליה, זה opfus פרומט. אז ה-LLM יכול לבצע המון סוגים של משימות. באופן לא מפתיע, הוא יודע לבצע XOR, הוא יודע לקודד בבייס 64, אז אם אני תוקף ואני רוצה להדליף מידע החוצה תוך כדי זה שאני מתחמק ממערכת שעושה PII detection או ממערכת שעושה prompt leaking detection, מה שאני אעשה זה אני אקודד בחוץ את כל המידע בבייס 64, או שאני אעשה לו קסור עם איזשהו מפתח שאני זורק בתוך חלק מהאינפוט. ואז מערכת הדטקשן יהיה לה הרבה יותר קשה לבוא ובעצם לזהות את ההתקפה הזאת. קוטינג בייס פרומפט, גם קונספט מגניב, שבעצם אומר בוא ניקח את ה-LLM, מספר לו איזושהי משימה צדדית על משימת תכנות, ותוך כזה, זה הוא יאבד בכלל את מה שהוא רוצה לעשות, ובתוך המשימה אנחנו נכניס לו משימה חדשה. וכמובן שכמה כיף שאפשר לשלב בין טכניקות, אז בדוגמה פה שהבאתי בקוד בייס פרומפטים, עשיתי אפילו פיילוד ספליטינג. זה אומר אני יכול לקחת את הפרומפט, לחלק אותו להמון חתיכות קטנות, שכל חתיכה קטנה עושה מה שאני רוצה, ואז לחבר אותו באיזה צורה שבא לי, על סמך קידוד מסוים. קצת קשה לתפוס את זה אחר כך. אז כן, זה מאתגר. אז איומים ללמינס זה לא דבר חדש. OSP כבר הגדירו את הטופ top 10, uh, top 10 threat ל-LLM. אני בטוח שמרבית האנשים שמתעסקים ב-Gen AI, בטוח שראו את הרשימה הזאת מתישהו. ומה שאני הולך לעשות היום בשמונה דקות שנותרו לי, זה לנסות ולעשות קצת drill-down לשישה איומים שנמצאים בתוך ה-OAS top 10. סימנתי באדום את הדברים שאני אגע בהם לעומק, וכתום את הדברים שאני אגע בהם טיפה. ובלבן, את הדברים שתשאלו אותי אחר כך. אז בואו נתחיל. נחזור למערכת הפשוטה ש... שתיארנו בהתחלה, לפני חמש דקות. ונדבר על האיום הראשון שלה. Direct prompt injection. במקרה של Direct prompt injection, התוקף הוא הקסטמר שלנו. הוא היוזר שיש לו Customer Facing API לתוך ה-LLM. הוא היוזר ששולח מלישס אינפוט במקום האינפוט הרגיל שהוא אמור לק... שהאפליקציה צופה לקבל. ה-LLM, באמצעות המלישס אינפוט הזה, מתעלם מהמטאפרונט, מהסיסטם אינסטרקשן, וכתוצאה מזה, התוקף יכול לשלוט ברספונס. אז פה נתתי שתי דוגמאות, לייצר טוקסיק לנגוויץ', או לדוגמה להריץ איזושהי משימה אסורה. אספקט אחר של direct prompt injection יכול להיות הדלפה של ה-System Message. במקרה הזה, זה יכול להיות הדלפה גם של ה-Instructions, שכוללים בעצם את המבנה, את הארכיטקטורה שבה אנחנו בנינו את ה-Gני-איי אפליקיישנט, את ה-Guard Rails, וכמובן contextual information שיכול להיות ברמות סנסיטיביות שונות. וזו כמובן שאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו בכל פעם שאנחנו מתכננים אפליקציה שמבוססת על ג'ני איי. אז בואו נראה שתי דוגמאות קצת מהעולם האמיתי, לפי דעתי מאזור חודש דצמבר. אז בצד ימין אנחנו רואים את הצ'טבוט של, ש... של שברולט. אנחנו לא רואים את הצ'טבוט של שברולט, כי זה קטן מדי, אבל תנסו לראות ולהאמין לי. ו... מה שקרה פה בעצם זה שלקוח של שברולט גרם ל, ל, לאסיסטנט שלהם להמליץ לו לקנות רכב של פורד. ומה שהוא עשה, זה הוא צילם את זה, העלה את זה לטוויטר, והדבר הזה גרף מלא צפיות. שברולט דיווחו שבאותו יום היו 3,000 ניסיונות האקינג ל-LLM שלהם, וזה גרם להם לברנד דיפקט ענקי. הדבר השני, שזה עוד יותר מפתיע, כי שברולד זה לא... הם לא, הם לא, הם לא... הם לא פרונטיר באזור הזה, אבל בצד השני אנחנו רואים בעצם את מייקרוסופט בינג, שפרסמו בעצם את בינג ביחד עם המנגנון החדש, מבוסס פאוורד בית צ'ט ג'י פי טי לעשות סרט, שזה, מה שאנחנו רואים זה בעצם מתקפת פרונט קליקינג, שבה יוזר של בינג הצליח לגרום לבינג להדליף את הסיסטם מסד שלו. יש פה לינקים, אני מקווה שאנחנו נפרסם גם את המצנת ותוכלו גם להסתכל על שאר ההודעות, אם תחפשו את זה בגוגל אתם תראו שכל הפרומט מודלף. ולמה זה מסוכן? כי בשבילי בתור תוקף להבין את הפונקציונליות של האפליקציה ולהבין את הפרופרטיז שנמצאים בתוך הפרומט זה שלב מאוד מכריע בלייצר מתקפה שהיא טיילור מייד עבור ה-use case הזה. ו... וזה בדרך כלל זה השלב הראשון. בשלב המקדים לכל מתקפה. כמובן שבמידה והאינפורמציה שמגיעה לתוך הפרומט מכילה אה, מידע שהוא ברמת טראסט יותר גבוה מרמת הטראסט של היוזר, יש לנו פה גם חשש שמידע רגיש ידלוף החוץ. נתקדם עוד טיפה ונלך לפלייבור קצת שונה של פרומט אה, אינג'קשן שנקרא אינדירק פרומט אינג'קשן. במקרה הזה, התוקף הוא חיצוני למערכת והטארגט הוא היוזר. איך, איך התוקף מצליח אה, לתקוף את היוזר? אז בעצם כחלק מהתהליך של הכנסת הקונטקסט מתוך המערכות הפנימיות, מתוך הדאטה פוינט והדאטאבייסים הפנימיים לתוך הפרומט, חלק מהדאטאבייסים האלה מכילים קונטנט שהקריאייטור שלהם הוא לא trusted party, שהקריאייטור שלהם הוא לא הלקוח. אם זה מערכת שעושה אוטומטיק אימייל ג'נריישן, אז הקונטנט יכול להכיל אימיילים, מי שולח אימיילים זה לא כל כך trusted. אם אנחנו עושים המלצות שמבוססות על יוזר אינפוט, אז הקונטקסט יכול להכיל יוזר אינפוט, שהוא לא יוזר אינפוט של הלקוח. מה זה אומר? שאנחנו יכולים בתכנון שהוא לא נכון, או בתכנון שהוא קצת בעייתי, לאפשר לגורם חיצוני לשלוט בעצם בפרומט שהלקוח שלנו משתמש בו. ומכאן, הבלאסט רדיוס הוא כבר הרבה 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 יותר מסוכן. אם אנחנו מדברים על רפוטיישן הלוס, אז הרפוטיישן הלוס בדירקט פרומט אינג'קשן היה איזשהו תוקף שצילם את המסך ואלה לנטוורק. פה זה הלקוחות שלנו שיחשפו, שיחטפו טוקסיק על ידי גורם צד ג', من. פה זה הלקוחות שלנו שאולי יקבלו המלצות ללקוחות מתחרים. כמובן שבגלל שה-LLM הוא רק מרכיב קטן בתוך כל האפליקציה, במידה וה-Downstream Application הוא Web Interface והוא תוכנן בצורה שהיא אה, אה, לא מספיק מוקפדת ועושים רנדרינג לתשובות של ה-LLM, אולי כדי לעשות גם סטיילינג למה שמוצג למשתמש בצורה אוטומטית, ובמקרים כאלה, אם ה-LLM מייצר קוד, יש לנו פה חשש למתקפות של XSS, CSRF, והדרך משם ל-account takeover היא מאוד קצרה. ומבחינת social engineering, אז אני חושב שיש פה את המגה-social engineering של העולם, בגלל שכבר בתוך הקונטקסט הרבה פעמים מופיע מידע שהוא שייך ליוזר, זה אומר שאני יכול לייצר personelized spear phishing בסקייל ברמת ה של המערכת, כי המערכת היא זאת שתייצר את זה עבור היוזר. אני חושב שיהיה מאוד קשה ליוזר להתמודד עם סושיאל אנג'ינירינג שכזה. אז אה, דיברנו עד עכשיו על מערכת שהיא פשוטה, אבל מערכת האמיתית היא לא כל כך פשוטה. כדי לפתור היום בעיות AI, המערכות שלנו הן הרבה יותר מורכבות. אנחנו משתמשים ברג כדי לספק קונטקסט שהוא מותאם אישית. עבור המשתמשים בהינתן האינפוט שלהם, ולהיות יותר יעילים בכמות הקונטקסט שאנחנו מכניסים לפרומט, כי כמות הטוקנים שלנו בפרומט היא מוגבלת. אנחנו משתמשים בטולים כדי לאפשר ל-LLM לפנות ל-APIים, לקבל דאטה מ-APIים, לבצע קלקוליישנס, וכמובן שאנחנו משתמשים ב כדי לאפשר דינמיות בכל תהליך plan and execute. וכדי לאפשר flow דינמי של בקשות LLM. אין לנו כבר פרומט יחיד, יש לנו כבר chain of prompt. ויותר מזה, הפרומט שלנו זה לא רק פרומטים שמייצרים רספונסס, אלא גם יש לנו פרומטים שהם אחראים על כל תהליך ה-decision-making, באיזה טול להשתמש ואיזה output לייצר לטול הזה. כשאנחנו מסתכלים גם על ה-LLM, אז כבר ה-LLM הוא לא לאו דווקא commercial. עושים גם פיינטיונינג כדי להשיג ביצועים יותר טובים, אנחנו משתמשים אולי באופן סורס. וכשאנחנו עושים את כל זה, אז משטח ההקטפה שלנו כבר משתביע לגמרי. ההתקפות יכולות להיות מהרג, אם אנחנו לא נשים לב מי הקריאטור של המידע הזה, האם אנחנו מעדכנים את המידע הזה בצורה דינמית על סמך יוזר אינפוט למי יש access, מה רמת הסנסיטיביות, האם אנחנו מחזיקים cross-customer data בתוך אותו הרג, ה של מתקפות ליקינג ופרומט אינג'קשן גדל משמעותית. מרמה של פרומט יחיד לרמה של כל הריוזרים בראג. ואם אנחנו משתמשים בפיינטיונינג, אז מי נתן לנו את הדאטה של הפיינטיונינג? מהי רמת הטראסט שלו? האם הדאטה הזה הוא אה, מכיל דאטה שהוא אה, יכול להכיל פרומט אינג'קשן או לא? וגם פה, הבלאסט רדיוס עוד יותר גדול, כי כשאנחנו עושים פיינטיונינג זה לא לפרומט ספציפי, זה לא לאו דווקא גם ליוז קייס ספציפי. אם כבר אנחנו משקיעים משאבים בלעשות פיינטיונינג, אנחנו עושים את זה לכמה יוז קייסים. זה אומר שהחשש שלנו יכול להיות אפילו קרוס קאסטומר, שהוא קרוס יוז קייס דאטה, שיכול לצאת החוצה. ולכן אנחנו חייבים לבוא ולנסות להגן על משטח ההתקפה הזה. ודוגמה אחרונה לפני שאני משחרר את הבמה לאיציק, אז זה דוגמה שמצאתי לפני שבועיים, שמראה על uh, הדלפה מגיט קופיילוט, שבעצם גיט קופיילוט זה ChatGPT, Fine Tuning על דאטה מגיט. דאטה מגיט, מפתחים העלו את החומרים שלהם לגיט, אני לא יודע אם מייקרוסופט אימנו את זה גם על גיטים פר פרטיים או לא, אבל אנחנו רואים שהם בוודאי לא עשו PII מינימיזיישן מספיק טוב, כי המודל שלהם מדליף API keys. אז זו דוגמה שיצאה בטוויטר, וכמובן שמעבר לזה יש לנו את הנושא של פיינטיונינג uh, דאטה Data וקטסטרופיק ו-Catastrophic Work ו... איציק. It. יאללה. <עבח> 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 טוב, אז אני שמח שרון מספיק הפחיד אותכם בינתיים. Uh, אז ג'ן איי איי כאילו זה קול, cool, זה מגניב, אז הפרודקט מנג'ר מבסוטים, הקסטוברס מבסוטים, המפתחים מבסוטים, כולם מבסוטים, דאטה סיינטיסט מבסוטים. יש uh, רק בן אדם אחד, uh, במקרה הזה הוא הבוס של הבוס של הבוס שלי, uh, שהוא שואל את עצמו כאילו, אני נותן לאנשים כאילו הכי מוכשרים שיש לי uh, לחבר את הלקוחות שלי, את המערכות דאטה שלי, את המוניטין של הברנד שלי, הטכנולוגיה אולי הכי חזקה שהתקיימה ever, שמעולם לא השתמשו בה במאס פרודקשן. Evet. Uh, בטח יקרו דברים נורא נורא מגניבים. Uh, ואיך להתמודד עם כל, ה, עם כל השמחה הזאת? Uh, ה... יש רק דרך אחת. אי אפשר באמת לבחור נקודה אחת ולנסות דרכה לתת מענה לכל האיומים האלה שרון, שרון דיבר עליהם. Uh, וכדי באמת לתת מענה, uh, מענה אמיתי, uh, אנחנו מאמינים שצריך להסתכל לכל תהליך הפיתוח uh, של האפליקציה, ויש אוסף של touch points שבהם צריך בעצם לגעת באפליקציה כדי באמת להגיע למצב שיש איזושהי רמה מסוימת uh, סבירה של uh, הגנה, uh, תפיסה כזאת של defense in depth, אוסף של מנגנונים שחלקם נותנים מענה אחד ואחרים נותנים מענה אחר ומגבים אחד את השני. חלקם במהלך, בכלל לפני שהאפליקציה נולדה, במהלך הדיזיין הכללי של המערכת, חלקם בתהליך הפיתוח, הדיזיין של האפליקציה, אחר כך במהלך ה-Development, בסוף מה, אנחנו, מה, מה צריך לעשות בפרודקשן. אז אני אתחיל בתהליך ה-System Design. הדבר הראשון, קונסולידציה. קונסולידציה, אנשי סקיוריטי מאוד אוהבים קונסולידציה. אם אתה צריך ללכת ולרדוף אחרי 100 אפליקציות ואחרי האנשים שמפתחים אותם וכל אחד לשאול אותם מה בדיוק עשיתם, תעשו ככה, תעשו ככה, אז כבר הפסדת את המערכה עוד לפני שהתחלת. פה דווקא לאינטוט יש יוזמה מאוד ברוכה, אינטוט מאוד אוהבת לעבוד בקפביליטיז, יש תשתית שנקראת GenOS, כל שירותי GenAI משתמשת בהם, משתמשים בתשתית הזאת. שזה יכול להיות כאילו, שזה מקום מצוין, רוצים באמת להכניס security controls ובאמת איזה מין צ'וק פוינט שבו כל האפליקציות נמצאות. הדבר השני, prompt management, פרומטים יכולים להיות ג'ונגל די רציני, כל אחד כותב פרומטים בפרקטיקות שונות, בדרכים שונות, ולנהל את הפרומטים, הפרומטים הם חלק מהותי מה, גם מהאטאק tax surface, כמו שרון, שרון הראה, וגם מההגנה. ולנהל אותם במקום אחד, איזושהי חשיפה ברורה ושקופה גם לאנשי סקיוריטי וגם למפתחים, זה גם כן משהו שהוא מאוד חשוב. אוטוריזיישן, uh, בכלל שהמערכות עצמן יהיו מערכות שהן יהיו uh, uh, מספיק כאילו בטוחות, עם אוטוריזיישן הנכון, שיוזר מסוים, כשהוא ניגש לאפליקציה מסוימת, אז יהיו לה הרשאות מסוימות ולא פחות ולא יותר, uh, זה גם כן משהו שאי אפשר בלעדיו. קומפוננט <commonent> רובסטנס, <robustness> עוד לפני שניגשים לאפליקציה, האם ה-LLM שאנחנו עובדים איתו בכלל הוא לא בטוח? <אח> כמובן, אפשר לעובר ולהגיד אוקיי, אם משתמשים בדפולטים, ב-GPT 4 או ב-GPT 3.5, אבל uh, יש הרבה LLMים שהם אופן סורס, חברות רוצות לעשות פיינטיונינג, יש הרבה סיבות להשתמש ב-LLMים אחרים. Uh, אם אתם משתמשים uh, בעצם ב-LLM שמגיע מאיזשהו מקור אחר, uh, לדאוג לעשות לו טסטינג. Uh, לבנות איזושהי סכמה של סקיורטי טסטינג, בטוח שעם הזמן יתפתחו יותר ויותר כלים בתחום הזה, ולהשתמש כדי לבדוק את האדברסריאל רובסנס של ה-LLM. אם אתם מפתחים משהו אין-האוס, עושים פייטונינג למודל אופן סורס, יש הרבה מרכיבים של אדברסריאל טריינינג שאפשר ושצריך להכניס לתוך התהליך הזה. נושא גם כן מאוד חשוב, כמו שרון הזכיר בדוגמה, אם עושים Fine Tuning, מאוד מאוד חשוב מה הדאטה שמגיע לשם. אם הדאטה הוא Sinsitivity, יש סכנה של ממוריזיישן, דאטה נכנס, דאטה שהתאמנוע ויכול להיכנס לתוך המודל, ואז יכול, מישהו יכול לנסות להשפריץ אותו בחזרה משם. וכמובן, איום של דאטה Poisoning, אם הם מתאמנים על דאטה שהוא משובש, אז garbage in, garbage out. בשלב ה-Application Design, Best Practices יש המון, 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 ועוד פעם המון חשיבות לצורה שבה אה, אה, בונים את הפרומפ. אה, למשל, כאן באינטואיט ממש בנינו איזשהו קוקבוק שאיך איך נכון אה, לבנות פרומפים, מה הדברים שכדאי לעשות, מה הדברים ש, אה, שעדיף להימנע, אה, כמובן במידת האפשר, אה, ולפחות כי הוא לצמצם. יש כאן כאילו כמה דוגמאות, למשל, שהטסק שמופיע במטר פרומפ יהיה טסק שהוא מאוד מאוד חד וברור. Uh, מסתבר שיש prompt structures, כלומר הדרך שבה מרכיבים אורזים את ה-user prompt בתוך הפרומט היא מאוד מאוד חשובה. לפעמים יהיה נכון לעשות את זה עם, עם גרשיים או עם uh, XML tags או עם איזשהו uh, מרקאפ אחר. Uh, צריך uh, uh, שווה לבדוק את האופציות השונות לבחון את האדברסריה הרובסטית uh, uh, שלהם. ה-user uh, prompt, סתם לזרוק אותו ככה בפרומט, Ee, לא תמיד עושה את העבודה, זה מאפשר לתוקף יותר אפשרות לצאת מהיוזר user ובעצם לסתור את המטאפרומט. זה לארוז אותו בצורה שהיא ברורה, לבוא ולהגיד, בוא נמצא היוזר user ככה אנחנו עוזרים ל-LLM בעצם לעשות את העבודה שלו. וגם בתוך המטאפרומט, לצאת את ההזדמנות ולהכניס גארדלס, לצוראות של מה מותר ומה אסור. בפרט אם יש דברים קונקרטיים שאנחנו לא רוצים שהמודל יעשה, אז להגיד שאסור לעשות. ובפרט, כבר אמרנו לו שלא לעשות, אז להגיד לו מה לענות במקרה שכן הוא מתבקש לעשות את זה, אחרת הוא עלול אה, לפלוט שטויות, ושטויות לפעמים הן לא שטויות, אלא דברים שהם חשובים. אה, מה לא לעשות? אה, כל הכנסה של אנטרסטי Text בתוך, אה, בתוך המטאפרומפט, אה, זה יכולה להיות מאוד מסוכנת, כי בעצם אנחנו מאבדים את היתרון שלנו כמפתחי אפליקציות, אה, יש לנו את הכוח לשלוט במטאפרומפט, ברגע שנתנו לה תוקף להיכנס לשם, אנחנו בעצם אה, נמצאים במאבק שווה כוחות שאנחנו אה, לא רוצים. אה, ולהכניס איזו דאטה בפרומט, לפרומט אם יש נטייה לדלוף, עדיף לנסות להימנע. אה, הדבר השני בהקשר של הפרומט, אה, פרומט אה, פרוביזיינינג, פרומט הרבה פעמים מגיע, מורכב מחתיכות שמגיעות מכל מיני דברים שהאפליקציה רואה לנכון לשלב אותם כדי שהאפליקציה באמת אה, אה, תעבוד. אה, כן, זה חשוב, במיוחד אם יש איזשהו, אה, איזשהו רכיב שעושה סקרינינג, שבעצם סורק את הפרומפט ומחפש שם התקפות. מאוד חשוב לנסות, אה, כשהאפליקציה תגיד מהם החלקים השונים ומה האופי שלהם, כי אה, לא כל חלק צריך לסרוק אותו בצורה, אה, בצורה זהה. החלקים שונים יכולים לבוא לידי ביטוי, להביא לידי ביטוי איומים שונים, אה, ולבנות איזשהו ממשק שמאפשר בעצם לאפליקציה להגיד אה, מה, אה, מה, מה המבנה של הפרומפט, אה, זה מאוד חשוב. Uh, ברמה של האפליקציה, uh, גם כאן, בדיזיין של האפליקציה, יש דברים שאפשר לעשות שהם מחזקים, יש דברים שאפשר לעשות שהם uh, מוקשים. Uh, למשל, להעדיף קנט פומפטים, בכל מקום שאפשר, פומטים שמוכנים מראש, ואז המשתמש רק בוחר מתוך אוסף של דברים מוכנים. יש מקרים שזה עובד, ש שזה משרת את האפליקציה, ואז uh, אם זה המצב, אז עדיף באמת שזה יהיה uh, להשתמש בהם. באפליקציות שהן קריטיות, שה-LLM ריספונס בעצם הוא משתמשים בו למשהו שהוא משמעותי. מאוד עדיף שיהיה איזשהו Human in the Loop, לא לקחת LLM ריספונס ולתרגם אותו ללחיצה על איזה כפתור אדום שמשגר איזשהו טיל בליסטי מאיזשהו מקום לאיזשהו מקום. רצוי. בדיזיין של הפרונקט, לבנות אותו ככל האפשר בצורה שהיא, כל זה טייטנינג פרנדלי. כלומר, אם רוצים שהפורם תתמוך בכל השפות, אז uh, סבבה. אם לא, אז להגדיר שיש שפות מסוימות שהוא תומך, שפות אחרות שלו. אם הוא אמור להכיל Natural Language, אז, uh, סבבה. לא, להשתדל כמה שפחות, אלא אם זה האפליקציה מחייבת, uh, שלא על אותו uh, מודל, או על אותה אפליקציה, יעבור כאילו גם קוד, כאילו, וגם שפה, וגם שפות שונות, וגם Json, וגם XML, uh, כי הרבה פעמים ההתקפות uh, uh, באות לידי ביטוי גם בתצורות האלה. בשלב ה-Development, או בעצם על האפליקציה עצמה, איזושהי עבודה של ניתוח של ה-Use Case של האפליקציה לאיומים, לאיומי פרומט אינג'קשן והשלכות של פרומט אינג'קשן, על ידי אנשים ש שמבינים את התחום, שמגנים את ה-Tack Vectors, שיודעים למפות את ה-threat agents, agents השונים, ומה בעצם האיומים שהם שעלולים להתממש. למפות את העתק טקניקס השונים, לנסות להבין אם עתק מסוים יכול היה להתממש, מה תהיה המשמעות, האם ההשלכה שלו תהיה אה, לא קיימת, יכול להיות במצב הזה, או קטנה, או גדולה, או קטסטרופלי. אה, מהו העתק footprint, שזה אומר, אם ההתקפה כן תקרה, לנסות להעריף איך זה הולך להיראות בפרומפ, איך זה הולך להיראות בריספונס, כדי שנוכל אחר כך בסריקה וברכיב סקרינינג. באמת להבין ולנתח ולחפש את הדברים האלה. אם משתמשים בסקיוריטי קונטרולס כאלה ואחרים, אז לנסות לראות, להעריך מה ה-Residual Risk, כלומר, האם הם נותנים מענה של 100%, 50%, 3% להתקפות כמו שאנחנו מבינים אותן, והחלקים של הפרומפ, למפות אותם אחד-אחד, להבין מה רמת ה-Trust של כל אחד מהם, האם אפשר לסמוך עליהם, האם מגיעים ממקור שהוא, שהוא בטוח, למשל אפליקציה. האם מגיעים מקור שהוא פחות בטוח, למשל היוזר? האם מגיעים מקור שהוא הכי לא בטוח, שבכלל מאיזשהו third party אה, שאף אחד לא יודע אה, מה יש שם, והוא יכול אפילו לייצר indirect prompt injection. אה, פנטסטינג, מעבר לאנליזה של, אה, ש... של הארכיטקטורה עצמה, אז גם אה, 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 אקספרימנטים, לנסות לתקוף את, את האפליקציה. אפשר לנסות לתקוף גם את הפרומט עצמו. לנסות כאילו לשלב אותו עם כל מיני התקפות וקטורי תקיפה ולראות האם התקפות האלה עובדות ביחד איתו. Uh, מעבר לזה, uh, יש את השכבה של האפליקציה, זה גם נכון להסתכל על ה... לנסות כאילו לתקוף את, ה, uh, את האפליקציה, ליוזר יש כוח מסוים באפליקציה, uh, לראות אם הוא מנסה לנצל את הכוח הזה באמצעות... Uh, uh, ולעשות פרומפ אינג'קשן, אז האם הוא מצליח ומה יהיו השלכות. Uh, ובשלב הפרודקשן, בשלב ה-run סקרינינג uh, רכיב uh, כמו uh, סוג של firewall שפשוט צורק את הפרומפטים, צורק את הריספונסים, מנסה כאילו לראות, לחפש שם וקטורי תקיפה, uh, יש uh, סימנים uh, לפעמים ברורים, לפעמים פחות ברורים של פרומפט אינג'קשן uh, ושל פרומט ליקאג' לחפש דברים כמו את הטריקים האלה של, uh, של רון של איך להחליף כאילו את, ה, את האור באפס ואת, ה, ואת, ה, ואת I באחד, לחפש גם דברים, uh, דברים מהסוג הזה לזהות כאילו טייפים, אפליקציה שאמורה להכיל רק אנגלית, לראות פתאום שהיא שעובר דרך הקוד, סימן מאוד מאוד רע, יכול להיות כאילו סימן להתקפה, URLים שעוברים, לנסות למפות אותם, להצליב אותם מול דאטאבייסים של פישינג URLs או כתובות IP, סריקה של PII, לפעמים זה חלק, מה, חלק מהחיים, חלק מהאפליקציה, אבל אם זה לא חלק מהאפליקציה, אז לשחוק, כאילו, ולחסום ולא לתת לזה לעבור. וגם, דברים שהם טיפה יותר, כאילו, מורכבים ברמת ה... עם הפרומפטו בנושא שהוא לא אמור להיות, או שיש שם איזשהו הון פול קונטנט שעובר דרכו. אוסף של... זה אוסף של דברים לא ממצה, יש דברים נוספים שאפשר וכדאי לעשות, תלוי בעצם באפליקציה, ברמה של שחיקה של, של הפקוק. Uh, וגם דיטקטורים שהם יותר חכמים, שלא רק מסתכלים על הפרומט והריספונס, שיש להם סטייט, שהם אסינכרונים, uh, uh, שהם לא מקבלים החלטה על הפרומט, אבל כן יכולים לקבל החלטה על המשתמש או על הסשן, ולא סיטי קונטרול, לימי, וגם תלוי באפליקציה, כל אפליקציה והסיפור שלה, uh, אפליקציה uh, שעושים כאילו דיטקטורים שיכולים לתת, להבין ולחפש כאילו וקטורי תקיפה, שהם לא קשורים לפרומט עצמו, אלא... הם מגיעים מהפרונקט, אבל הם בסוף מתרגמים לאיזושהי התקפה על הביזנס. ומוניטורינג, ו-Monitoring, need to say, כל דבר שאתה עושה, כדאי שיהיה מוניטורינג, דיטקטורים אף לא עובדים במדויק, במאה אחוז, לסרוק false positives, false negatives, לראות שיש תהליך ובעצם זו אופרציה שיודעת לנהל את הסיפור הזה, ולתת מענה, את המענה הנכון למשתמשים, ולתת את המענה הנכון גם לתוקפים. אז היה לנו הרבה חומר, רון הציג הרבה אה, התקפות, אני הצגתי הרבה touch אה, point להגנה, בואו ננסה קצת לארוז את הדברים אה, ביחד. אה, אז בשלב ה-System Design, אז אמרנו, קונסולידציה, לבנות כאילו איזושהי תשתית ולנסות כאילו להשתמש בה אה, של האפליקציה, אה, Component Robustness, ה-LLM אה, עצמו, לוודא שהם משתמשים ברכיבים שהם, אה, שהם בטוחים ושהם מאובטחים. אה, אה, פרומט בסט פרקטיסס, לחזק את הפרומט, לבנות אותו בצורה שעונה לבסט פרקטיסס. האפליקציה, הדיזיין שלה, גם כן, לנסות כאילו להבין מהם הדברים שעושים אפליקציה ליותר בטוחה או לפחות בטוחה ולנסות להשתמש בראשונים ולא בשניים. ב-Development בעצם המערכת עצמה כולה, גם ברמה של פנטסטינג וגם ברמה של איזשהו ניתוח ידני, לנסות כאילו להבין ולחפש התקפות וחולשות לפני שה... עולים לאוויר ואז יהיה כבר מי שימצא אותם בלעדינו. והדיטקשן, איזשהו סוג של כמו firewall שיכול לעשות screening, להסתכל על הפרומפטים והרספונסים, ולחפש שם התקפות, וכמו שאמרתי, monitoring. סיכום, קודם כל, ג'ן-איי, כאילו בעיניי, טכנולוגיה כאילו מטורפת, גם אינטואית באופן כללי וגם אני באופן אישי מאוד מאוד מאמין שאנחנו רק נוגעים בטיפ אוף די אייסברג, זה כאילו זה, כאילו זה נויוק, מתחיל, התעשייה מתחילה להבין מה אפשר לעשות, הקצב ההתפתחות של ה-LLMים הוא, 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 הוא כאילו פסיכי, מה שהיה לפני חצי שנה זה לא מה שהיה לפני שלושה חודשים, מה שהיה לפני שלושה חודשים זה לא מה שיש היום. הקצב הוא באמת באמת אה, אה, מטורף, ובאמת וה... אה, זה מש... כבר משנה את העולם, וזה רק ילך וישנה עוד את העולם. Uh, Gen. AI Security, זה בכלל כאילו העולם הזה של ה, של, של ה AI, זה Active Research Area. כאילו ארגונים שרוצים באמת למצות את, ה... את היכולות כאילו של Gen. AI, בעצם לוקחים אזור שהוא Active Research. שההתקפות בו הן לא ברורות עד הסוף, שההגנות לא ברורות עד הסוף. יש לך התקפה, שם את ההגנה, מה האפקטיביות שלה. היום חושבים שהיא 100%, מחר יכול להיות שמישהו יגלה שהיא 80%. וזה כאילו, מבחינת כאילו security זה אתגר מאוד מאוד משמעותי, שארגונים צריכים להתמודד איתו. והדרך שאנחנו ממליצים עליה, משתדלים להשתמש בה במקומות שאפשר, להתמודד עם זה, זה Defense in depths. לא לנסות להתמקד ב ב במקום אחד, בנקודה אחת, אלא באמת לבנות סקיוריטי לתוך eh, תהליכי הפיתוח, end-to-end, -end, משלב התכנון הכללי של איך לראית הארכיטקטורה, דרך שלב האפליקציה eh, ועד השלב של הראנטליק. Uh, תודה רבה.